ערב טוב שרון, תודה רבה ושלום רב לכם. אלה כותרות שבע אקטואלי. בעקבות התפתחויות בחקירת תיק 1000, איש העסקים ארנון מילצ'ן נחקר באזהרה בלונדון בחשד ששיחד את ראש הממשלה נתניהו. התפתחויות גם בתיק 3000, מיד העדכונים והפרשנות שיביא כאן מוטי גילת מיד. פלורידה בעין הסערה לקראת הוריקן אירמה, שצפוי להכות כאמור בעוצמה רבה. מצב חירום מוכרז ב-67 מחוזות ברחבי המדינה. עוד מעט נביא עדכונים גם על תמונת המצב שם. מחסור חמור באחים ובאחיות במערכת הבריאות בישראל מוביל למשבר בבית החולים ברזילי באשקלון, שמאבד כחצי מסגל האחיות לטובת בית החולים אסותא החדש שנבנה באשדוד. פרופסור שוקי שמר, יושב ראש מועצת המנהלים של אסותא, יסביר על הפתרונות. וגם הכישלון הגדול של נבחרת ישראל בכדורסל במפעל היורו. אתמול הפסידה הנבחרת לגיאורגיה והודחה מהטורניר. אז מי אחראי? והאם אדלשטיין המאמן ימשיך? אנחנו מתחילים. שוב ערב טוב לכם, הרבה עניינים על סדר יומנו, בראשם חקירות ראש הממשלה שמתנהלות כאמור גם מחוץ לגבולות המדינה. אנחנו מיד נהיה עם עדכונים על החקירות, אבל נפתח בצרות של אחרים. פלורידה, בעין הסערה, שבועיים אחרי שהוריקן הרווי פגע בטקסס, מדינת פלורידה נערכת לבואה של אירמה, סופת הוריקן בדרגה 5, סופה שמסוכנת, כפי שאומרים החוקרים, באופן קיצוני. קצב ההתקדמות שלה לעבר האדמה עומד על מהירות של מעל 295 קמ"ש. מושל פלורידה הכריז על מצב חירום ב-67 מחוזות, הנה נשמע. We are preparing for Irma to directly impact our state. And while it's still too early to tell exactly where the storm will hit, it is incredibly important that all Floridians keep a close eye on this incredibly dangerous storm. Do not sit and wait to prepare. Get prepared now. אל תשבו בבית, ונתן גוטמן מצטרף אלינו עם עדכונים מוושינגטון ותמונת המצב. איפה נמצאת הסופה עכשיו, נתן? כן, הסופה עדיין נמצאת, מיכל, בקריבים. היא עכשיו ממטירה גשמים וזורעת הרס בדרכה לפורטו ריקו. ומה שאנחנו יודעים עליה כרגע זה שהיא עדיין מוגדרת הוריקן בדרגה 5, קטגוריה 5, כלומר רוחות מעל 230 קילומטרים בשעה, גשמים עצומים. כל הדברים האלה אכן קורים עכשיו, והנזק בקריבים הוא מאוד מאוד משמעותי. הציפייה היא שהיא תמשיך להתקדם צפונה בימים הקרובים ותגיע לאזור ארצות הברית ביום ראשון. וכאן מתחילה השאלה הגדולה, לאן בדיוק היא תגיע? רוב המודלים עדיין מראים פגיעה ישירה בדרום פלורידה, כלומר במיאמי, וזה יכול להיות מאוד משמעותי, זה יכול לגרום הרס רב. אנחנו נראה מחזות כמו שראינו בטקסס, ביוסטון, אך לפני שבועיים, אבל מעבר לכך גם את אפקט הגלים, גלי הסערה שהתנפצו מהים, שהם המסוכנים ביותר, ולכן כבר ראינו היום קריאה לפינוי מרצון של תושבים באזורי החוף בפורט לודרדייל, למשל. אבל ישנם גם מודלים שמראים את הסופה הזאת נעה לאט, קצת יותר מזרחה. וזה אומר שייתכן שהיא בכלל תפספס את מיאמי, ייתכן שהיא תמשיך לעבר הים, אולי תצבור שם כוח, אולי תחלש, ואז תיכנס חזרה לאזור החוף במקום צפוני יותר, אולי בקרוליינה הצפונית בכלל, אולי בכלל לא תגיע לחוף. כך שכל האפשרויות עומדות על הפרק כרגע, אבל בגלל שמדובר בסופה כל כך חזקה, כל כך רחבה וכל כך מסוכנת כרגע, אף אחד לא לוקח צ'אנסים, בעיקר אחרי מה שראינו בטקסס, ולכן הערכות החירום הזאת בפלורידה, כי צריך לזכור, אם זה יקה בפלורידה, זאת תהיה אחת התקופות הקשות שידעה המדינה, וכאשר זה מכה, אין הרבה מה שאפשר לעשות. הנזק נגרם, מי שבאזורים שצריך להתפנות מהם, כדאי שיתפנה, כי ברגע שזה מתחיל, אין מה לעשות. כן, נשאר כסף לטראמפ להשקיע גם בהיערכות לסופה הזאת? זאת באמת שאלה. הממשלה הפדרלית עכשיו נאבקת להתחיל להזרים כספים לטובת מדינת טקסס. הם ביקשו 8 מיליארד דולר, זה יהיה קצת יותר. הדמוקרטים בקונגרס דווקא אומרים שהם יעבירו את זה בלי בעיות ויסכימו עם הרפובליקנים, אבל יהיו עוד עלויות גדולות מאוד לטקסס, ואם זה יפגע בפלורידה, יהיו עלויות מאוד גדולות לפלורידה. וכל הדברים האלה באים בתקופה שיש ממשל רפובליקני וקונגרס רפובליקני שמאוד לא אוהבים להוציא כסף בלי לדעת על חשבון מה זה יוצא.
מאיזה חשבון זה יצא, על חשבון הגדלת חובה של ארצות הברית, צריך להעביר את זה בקונגרס, אולי על חשבון דברים אחרים, כמו החומה שדונלד טראמפ כל כך רוצה לבנות בגבול עם מקסיקו. כך שאחרי שהסופה הזאת תיגמר, יישאר עוד קרב פוליטי מאוד ארוך. אוקיי, תודה נתן. השקט שלפני הסערה לפחות סביבך, ברקע שלך, תודה. רק אולי נאמר שמשרד החוץ קורא לישראלים להישמע על ההנחיות של הרשויות שמוסמכות במקום בכל הנוגע כמובן לפינוי ולמקלט. עניין אחר, אתמול הגיע תורו של איש העסקים ארנון מילצ'ן להיחקר באזהרה בלונדון במסגרת תיק 1000. בפרשת בזק פורסם היום כי הרשות לניירות ערך מבקשת להאריך את הרחקתו של מנכ״ל משרד התקשורת שלמה פילבר ממשרד התקשורת ל-45 ימים נוספים. ובחקירת הצוללות נשלחו שלושה מהנחקרים, השר לשעבר מודי זנדברג, מפקד השייטת לשעבר שייקה ברוש והיועץ רמי טייב, הם נשלחו למעצרי בית. מוטי גילת, פרשננו הבכיר, מצטרף אלינו ולעשות קצת סדר תחת מגבלות איסור הפרסום. ננסה, מוטי, בעזרתך להבין לאן הדברים בכל זאת מתכנסים, לפחות בענייניו של תיק 1000, תיק המתנות, וכמובן חקירת ראש הממשלה אחרי חלקו של מילצ'ן. ערב טוב. בתיק 1000, לטעמי, רק למען הסדר הטוב, הגיעה המשטרה והחליטה לחקור באזהרה את מילצ'ן. את ארנון מילצ'ן, החשוד המרכזי. כן, לא סתם, ראש יחה מגיע ללונדון. כן. החשוד המרכזי, היה ברור שיגיעו אליו בנקודה הזאת, כי אי אפשר להשאיר את הפתח הזה פתוח, את הנושא הזה של חשד לקבלת שוחד. האופציה הזאת קיימת מבחינת ביבי, מבחינת בנימין נתניהו, אבל צריך להביא בחשבון שעדיין האישום, החשד המרכזי הוא מרמה והפרת אמונים. יש כאן אר של ראיות, יש כאן רכבת של מתנות מכאן ועד הודעה חדשה. אני לא רואה דרך איך אפשר להיחלץ מהתיק הזה, ובכל אופן, בהנחיית היועץ המשפטי לממשלה, למרות התנגדות רוני ריטמן, מפקד 433, הוחלט לחקור אותו בלונדון באזהרה. סביר להניח שהוא לא מופתע מהחקירה הזאת, ארנון מילצ'ן. אגב, הוא גם נתן עדות פתוחה ב-2016, נכון? שם הוא מאשר את אותו מתן מתנות יקרות ערך לבני הזוג נתניהו. ארנון מילצ'ן העיד שלוש פעמים. בעדות הראשונה מסר הכל, ודבריו נתמכו בעוד חמישה מאנשיו, מהמבשלות, הנהג, כן. מנהל עסקיו, ועוד אישה שטיפלה ברכבת המתנות מטעמו. אוקיי. ארנון מילצ'ן מסר עדות שנייה, שבה ניסה קצת לסגת מהעדות הראשונה, והפעם בעדות תחת הזרה שיתף פעולה. להערכתי, מישהו קרץ לו, אמר לו, בוא, אין ברירה, צריך לחקור אותך כחשוד במתן שוחד, אחרת הצל הזה שירחף מעל בנימין נתניהו בהמשך החקירה, יהיה בעייתי. כן, אז אתמול חשף רועי ינובסקי, כתבנו לענייני משטרה, את שיטת העברת הכספים של מיקי גנור עד המדינה. עורך הדין דוב היר, שנעצר ושוחרר, מסביר לו איך פעלה השיטה הזאת. אנחנו נשמע קטע מדבריו ואז נחזור אליך, מוטי. הכספים שהתקבלו אצלי ממיקי גנור, הם התקבלו בגין שירותים משפטיים שאני נתתי לרמי טייב. כשאני ישבתי בחקירה, אחרי שהמשטרה תפסה את כל המסמכים במשרד שלי, אז המסמכים בגין השירות המשפטי לרמי טייב היו בידי המשטרה. רמי מצידו הכחיש כל ידע על הצ'ק, ובאותה נשימה גם הוסיף והכחיש כל קבלת שירותים משפטיים ממני. ואני חושב שבנקודה הזאת הוא פשוט איבד את האמון של החוקרים. מצד אחד הגרסה שלי מוכחת במסמכים, אבל מצד שני הוא מכחיש משהו שלא היה נכון מצידו להכחיש. אז התפתחויות גם בפרשה הזאת, לפחות כלפי החשדות מול אבריאל בר יוסף? מיכל, עד המדינה סיפק, כפי שאמרנו, הרבה חומרים. יש תמיעה בעניין גובה השוחד, גובה המתת, מעורר, גורם להרבה אנשים להרים גביים, אלה הסכומים שבעסקאות כאלה. חלק מהטענות שלו לא נסמכות נכון לעכשיו על ראיות, על הקלטות ועל חומרים אחרים, והן מוכחשות בידי חשודים. אחד מהם, בר יוסף,
סגן ראש המל"ל לשעבר. אוקיי, עכשיו הפרק האחרון בסדרת הכתבות שלך, סודות מחדר החקירות, הערב במהדורה אתה מתאר את אותה מלחמה מלוכלכת של החשודים באמצעות יחצנים נגד שומרי הסף ואלדד יניב מתקופות אחרות. אכן הגענו לפרק הרביעי הסוגר של סדרת הכתבות, שבו אנחנו מתארים בעצם את המלחמה המלוכלכת, את ההתנפלות על שומרי הסף, על המטריים בשער, על האנשים הטובים, איך מארגנים מולם מסע השחרה, מסע פגיעה בהם, פגיעה בשמם הטוב, איך מגייסים עיתונאים נוחים, כפי שכינה אחד המרוענים ואמר, מעין מסעיות שאפשר להרכיב עליהן מה שרוצים, ולצאת הדרך כדי לפגוע בעדים האלה, להוציא להם את הרוח ממפרשים. אז נודה לך ונצפה בקטע מתוך הכתבה, מתוך הפרק שישודר הערב, הנה. עיתונאי שלום ירושלמי, בגללי סילקו אותו מתפקידו ממעמדו במעריב, ומאז הוא לא מפסיק לרדוף אותי. יש מערכת מתוזמנת של שקרים, של דיסאינפורמציה, שיש להן מטרה אחת, להפיל את ראש הממשלה. ניסו למצוא איזו פרשה לכאורה של איזה אי יווני ולהדביק אותה לגלעד בכוח. הם מתגייסים כעת למסע צייד אובססיבי חסר תקדים. נעשה כאן ניסיון לרצח אופי שאין לו תקדים. אנחנו יוצאים למלחמה על דעת הקהל במדינת ישראל. אחד מיעדי ההתקפה הראשונים והברורים הוא התקשורת. כאן מוצאים תמיד החשודים את החוליות החלשות, אלה שאפשר להעביר דרכן את המידע כדי לייצר את הספין. אדם שנקלע למשבר, בין אם זה ראש ממשלה כעת, או שר כזה, מה שמטריד אותם זה מה ייכתב לפני ואחרי. ולצורך זה הם יעשו תדרוכים, כי זאת חלק מהפרקטיקה הנוחה ביותר שלא מהווה שיבוש. והשתמשו בכוחות אחרים כדי לנקות את שמם. כן, זה קטע מתוך הפרק שישודר, הפרק האחרון של מוטי גילת שישודר הערב במהדורה. נצא להפסקה קצרה, מיד אחריה נדבר עם פרופסור שוקי שמר, יושב ראש הסוטה, על המחסור באחים ואחיות, מחסור שמאיים לשתק את שירותי הבריאות במדינת ישראל. בית החולים ברזילי באשקלון כבר קורס, בעיקר מחלקת הילדים שבו, כבר חוזרים עם כל זה. Fake Facebook profile. We choose our victim carefully. Then we start seducing him. After this sex scam is done, we start blackmail him for money. ניסיתי לחסום אותו. בטח פרופיל פיקטיבי על שמי. הוא שם את התמונות האלה ושלח בקשת חברות לכל החברים שלי. שטח הפקר, סחיטות מיניות ברשת. מיד אחרי חדשות הערב. הלילה במועדון תרבות אנחנו נשאל אחת ולתמיד מי שולט בתרבות שלנו ומה היא שווה אם אפשר לשלוט בה. יהיה גם מצד הסרטים הישראלים הכי טובים בכל הזמנים על פי מבקרי הקולנוע. מועדון תרבות הלילה ב-11:25. אמן שתיוולד מחדש עם קטם לידה בצורת ארץ ישראל אבל בלי יהודה ושומרון. אני רואה שאטינגר לא פה. טוב, זה מהלך שמאלני קלאסי, עד שהיה לכם מנהיג אתם הדחתם אותו. שהכותל דוחף לא פטר. אבי גבאי כל כך מדהים שריסטים מבקשים משאלה כשנופל להם אבי גבאי. אבי גבאי לא עבר השבעה בצבא, סומכים עליו.
עד כאן, מחר ב-10. כאן בהרצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. חזרנו, מחסור חמור באחים ובאחיות במדינת ישראל, תופעה ידועה לראשי מערכת הבריאות, אבל לא ממש מטופלת כראוי, או לא מטופלת בכלל. המחסור הזה מוביל בתקופה האחרונה למשבר בכמה בתי חולים, בהם בית החולים ברזילאי באשקלון, שמאבד את אחיות מחלקת הילדים והטיפול הנמרץ, לטובת בית החולים אסותא החדש, שהוקם סוף סוף אחרי 40 שנה באשדוד, ואיתנו על כך הפרופסור שוקי שמר, יושב ראש מועצת המנהלים של אסותא, שלום. מי שמוביל את פרויקט בית החולים החדש באשדוד, וגם שאול סקיף, שמייצג את הסתדרות האחים והאחיות, ערב טוב גם לך. שלום. מיד נדבר עם שניכם. קודם נשמע איך מתייחס מנכ״ל בית החולים ברזילי חזי לוי למשבר אצלו. הנה הדברים. מה חסרים, רופאים או דווקא טכנאים ו... אחיות, קצת רופאים, אנשי החזקה, אנשי שינוע, אנשי מחשב. ואנחנו באנו וכבר הגענו למפתח מקובל על משרד הבריאות. עכשיו בדיונים, משרד הבריאות עם משרד האוצר, דברים עדיין לא זזים. פרופסור שוקי שמר, נתחיל אולי בך, כשאתה שומע את הדברים, אתה בוודאי מבין את הבעיה, הבעיה בסדר גודל לאומי, כלומר, זה לא עניין זר. איך היא לא מטופלת? איך אף אחד לא מבין שזה צריך להיות בראש סדרי העדיפויות? אני חושב שהם מבינים, רק לא מטפלים. הנושא הזה של הקמת בית חולים חדש, אחרי 40 שנה, לא היה מוכר ומובן למערכת הבריאות. וחשבו, המדינה השקיעה בהקמת בית חולים חדש, מודרני, מתקדם, עם כל הטכנולוגיות הכי טובות שרק ניתן. השקיעה מיליארד שקלים, נכון? מיליארד שקלים. והמדינה, אנשי משרד הבריאות, ובעיקר אנשי הסיעוד במשרד הבריאות, חשבו שיש עודף של אחיות, והדברים יסתדרו, והדברים כמו שקדים... מה, הם לא רואים את הנתונים? כמו שקדים במרק. אז יש פה בעיה של חוסר... אפילו אני יודעת מה הנתונים. נכון, יש פה בעיה... שאומרים שאנחנו במקום השלישי הלפני האחרון. נכון. יש פה בעיה של חוסר תכנון לאומי. יש פה בכלל, יש מחסור, אבל גם... גם יש בעיה של תקנים. תקנים כרגע לא יפתרו את הבעיית המחסור, אבל צריך להוסיף תקנים, וצריך להוסיף... היום האחים והאחיות עובדים קשה מאוד בבתי חולים. המקצוע הזה הוא שוחק, ואם לא יהיו מספיק תקנים, והמקצוע הזה לא יהיה אטרקטיבי, לא ילכו ולא לא ילמדו את המקצוע הזה, שהוא מקצוע מדהים ונותן עושר עיסוקי מאוד לאנשים שעובדים בו. אבל כשאתה מוציא את הפרויקט שלך, את הפרויקט הזה באסותא באשדוד, לפני, ב-2010, אם אינני טועה, התחלנו את הבנייה, כן. לא, לא, גיוס האחים והאחים והאחיות והרופאים הוא רק עכשיו. אבל הייתה איזושהי תוכנית אב. לא הייתה תוכנית של גיוס. אם את שואלת אותי, הלקח המרכזי שלנו, לא, היקף הגיוס היה ברור. 500 אחיות ו-250 רופאים. חשבו שיש מספיק רופאים, התשובה הייתה שיש מספיק אחיות. וחשבו שבסופו של דבר, תראי, גם כאן, שאנחנו מדברים, אין באשקלון, אשקלון בית חולים מצוין. ואני לא מעוניין שאשקלון יהיה חלש. אני רוצה לידי אשקלון חזק. אשקלון חלש, גם אסותא תהיה חלשה. יש שם כרגע איזושהי בעיה נקודתית. אז הפסקנו לגייס, אנחנו בקשר טוב, והאחיות נמצאות, האחות הראשית שלנו בקשר טוב עם האחות של בית חולים. ויש כרגע מעבר של 30, תראי, מתוך מאות אחיות, 30 אחיות לא יוצאות משבר בבית חולים. זה בהחלט קשה, זה מייצר... זה כמעט מחצית ממצבת כוח האדם של האחים והאחיות, לא? מה פתאום, 30? נתנו לנו נתונים של 15 אחיות שעזבו, ומחלקת הילדים שקורסת בברזילאי. לא, לא, מבחינת אחוזים, לבית חולים כמו אשקלון, יש לפי דעתי סדר גודל של 700 אחים ואחיות. 30 אחיות זה בערך 5%. זה לא יוצר משבר. זה יוצר קושי נקודתי. למשל אצלנו, נניח יש לנו עכשיו, אנחנו צריכים 500 אחיות ל-300 מיטות. אני מניח שאם היום או עוד שנה יעזבו אותנו 30, שזה מסדר של 10%, זה יקשה עלינו. אבל למעשה תסביר את המוטיבציה של המעבר הזה. כלומר, למה שהאחיות מבית החולים ברזילי באשקלון יעזבו את אזור הנוחות שלהם, מקום שהן עובדות, עובדים בו כל כך הרבה שנים, ויעברו לבית חולים חדש, אלא אם כן יש תמריצים אחרים? כלומר, לא. הטענה הייתה שאתם משלמים אולי מעט יותר. יש דבר אחד שהוא חד משמעי, בצורה שלא משתמעת לשתי פנים, ואני אומר אותה מעל כל במה. אנחנו לא יכולים לשלם יותר מאשר הסכם האחיות. אנחנו פשוט לא נהיה. כי כל בתי החולים הציבוריים, ואנחנו בית חולים ציבורי, כן.
הם גירעוניים. אם אנחנו נשלם... זה עלות פרטית, אבל... זה לא משנה, אבל הפעילות היא ציבורית. אתה מוכר שירותים לקופות החולים, ובסופו של דבר יש הכנסות פחות הוצאות. אם אנחנו נגדיל את ההוצאות, כל בתי החולים הציבוריים היום הם כולם גירעוניים. אם אנחנו ניתן שכר מעבר למה שנותנים בתי החולים הציבוריים, אנחנו נהיה לא רק גירעוניים. אז אתם לא משלמים להם יותר. חד משמעית לא. הם רוצים לבוא מרצונם הטוב, אולי... כן, באים מכמה סיבות. הסיבה הראשונה זה רוב האחיות הן תושבות העיר אשדוד. אחות שיכולה ללכת ברגל 5 דקות או 10 דקות, או נסיעה של 10 דקות, שיכולה להגיע למקום העבודה, אז זה כבר משפר את תנאי העבודה שלה, ובמקום מנסיעה כזאת או אחרת שגוזלת ממנה זמן, היא יכולה לעשות קוניות וזה. זה אחד. דבר שני, כשיש בית חולים חדש, עם הריח החדש, עם סביבת העבודה החדשה, עם הטכנולוגיות החדשות, זה מהווה אתגר, וחוץ מזה יש לנו שם כמה מודלים קהילתיים שאנשים רוצים מאוד מאוד להתחבר. יחד עם זאת אני אומר לך, חזי לוי והצוות שם עושים עבודה יוצאת מהכלל באשקלון, ואני בטוח שהם יצליחו לקיים את בית החולים הזה גם בעתיד. אז נצרף את שאול לדיון שלנו, איך פותרים את המשבר הזה, את המחסור החמור הזה? תן לנו קצת נתונים לעומת העולם. כמה זה לכל 1,000 נפש, כמה אחים ואחיות יש בישראל? בואי נתחיל לדבר על העניין הזה שהמחסור הזה הוא לא נוצר אתמול. אנחנו כהסתדרות האחיות עוד בוועדת בנון שדנה בעניין כוח האדם. ב-2006 כבר אמרנו שיש מחסור באחיות. ומשרד הבריאות העדיף לעצום עיניים. היו שתי ועדות כאלה, לא? כן, ואחר כך היה ב-2009 את ועדת חורב. ואותם, וכולם היה מסקנה ברורה שאין מספיק אחיות במדינת ישראל. אז על זה באו ופתחו את בית חולים חדש. אז ברור שלא יהיה אחיות. וברור שהאחיות עכשיו עושות... אבל פרופסור שמר, אני זוכרת שהוא הציע כמה פתרונות מאוד ראויים. גם לייבא אחיות מצרפת, למשל, או לפתוח בית ספר לאחיות. שתי ההצעות האלה לא התקבלו. אנחנו נהיה מוכנים לדברים מסוימים שישמרו על רמת המקצוע בצורה נאותה. ויביאו אנשים איכותיים ואנשים ראויים. כלומר, אתם מתנגדים לייבא אחיות, לייבא אחיות בחו"ל. אנחנו לא יכולים לבוא ולתת לאזרחי מדינת ישראל שירות סוג ב'. אין סוג ב' וסוג א'. יש אחיות אחיות שלנו נדרשות בקנדה, באוסטרליה, בארצות הברית. הם מצרך החודש בעולם. בעולם, לא רק בישראל. אז אתה לא יכול לבוא ולהוריד את הרמה בבת אחת, להגיד, עכשיו אני זה. ויש לזה השלכות. אז מה הפתרונות שלכם? כלומר, אם עכשיו אתה אומר שחסרות, חסרים, אלפים... נכון, ואנחנו לא פותרים את הבעיה של אשדוד. אז איך פותרים את זה? אם לא מביאים עזרה מבחוץ. מי שרוצה לפתור את הבעיה, שיגדיל את ההוצאה לבריאות הלאומית, שייתן יותר שכר לעוסקים במקצוע הזה, השוחק, הקשה, אבל אתה מדבר על תהליכים, ותהליכים במדינת ישראל במערכת הבריאות, זו מילה ארוכת טווח. זה עניין של החלטה של ממשלה לבוא לשים בסדר עדיפות את הבריאות. והם לא עושים את זה שנים, ואנחנו משחקים את המשחק כל היום, אנחנו מתקדשים. אנחנו נגדם, הם נגדנו, הכל בפנים, ויש כאן מלמעלה אנשים שלא מוכנים לבוא ולהגיד, אתה אומר שזאת מדיניות? כלומר, תסתפקו במועט? בוודאי. זה התקציב שלכם? בוודאי, אם אנשים שוכבים בפרוסדורים, אם כל כך הרבה מטופלים שוכבים בפרוסדורים, ואף אחד לא מצא לנכון לפתוח מחלקות נוספות במהלך כל כך הרבה שנים, ואם כל כך הרבה אנשים מחכים שעות על שעות במיון לטיפול, ואף אחד לא מצא לנכון להגדיל את זה, והגדלות של המקומות האלה, משמע, תקנים והכשרת כוח אדם, וזה יעלה את ההוצאה הלאומית לבריאות, ולא עושים את זה. פרופסור שמר, אתה מצטרף לדברים שאנחנו שומעים כאן? נגד משרד הבריאות? אני כרגע לא מדבר נגד. אנחנו לא נגד. הדברים, מה ששאול עושה, הוא מציג תמונה. נכון לעכשיו, אני חייב להגיד שגם השר ליצמן וגם המנכ״ל משה בר סימן טוב, שאנחנו מכירים אותם ואני יושב איתם, ואני לא פעם שמעתי וראיתי אותם, הם עושים מאמצים כנים. הם עושים מאמצים, אבל לא פותרים את הבעיה. אבל במסגרת מה שהממשלה נתנה. יש פה בעיה והיפוכה. צריך להגדיל את התקציב. אם אתה בונה בית חולים חדש, בנינו בית חולים חדש כדי לרווחת תושבי הדרום. 300 מיטות, אפשר להגיע שם ל-400 מיטות. זה עולה כסף, זה עולה כסף, המדינה השקיעה עכשיו. כמה עולה מיטה? 3 מיליון? ההקמה בערך כ-3 מיליון, ואחר כך ההחזקה היא בערך משהו בערך 1.5 מיליון שקלים לשנה, שזה הרבה מאוד כסף, והמדינה כאן מוסיפה, זה בערך 10%. אבל אני מסכים לגמרי עם שאול, חסרים מיטות. העניין של מיטות בפוסדור זה השפלה, זה דבר שאסור להסכים איתו. אמרת שאצלך זה לא יהיה. אצלנו זה לא יהיה, אנחנו מתחייבים. יש לנו, הקירות מכוסים פרחים,
כל מחלקה פרח אחר, במקום... שום מיטה לא תסתיר במקום, אותם. לא, אז הם ילכו לפרוזדור בברזילאי. לא יהיו פרוזדורים. הם ילכו לפרוזדור בקפלן, הם יבואו לפרוזדור באסף הרופא. וצריך להוסיף עוד מיטות. עכשיו צריך לבנות... היום במדינת ישראל חסר בית חולים בדרום, חסר בית חולים בצפון ובית חולים בשרון. אתה רוצה לבנות בתי כדי, חולים, אבל לך צוות שישרת בדיוק, את, כדי שהדבר, את החולים. וחלק מהפתרונות, נכון, כאן צריכה להיות מחשבה ותכנון ארוך טווח. צריכים אחד, להגדיל תקנים כדי שהאחיות תוכלנה לעבוד בתנאים טובים, שהמקצוע הזה יהיה אטרקטיבי. בגלל השחיקה בעבודה, הן עוזרות בגיל 55-60, וזה חבל. אם המקצוע הזה יהיה אטרקטיבי, יותר אחיות יישארו, יותר אנשים ירצו ללכת וללמוד במקצוע הסיעוד, שהוא מקצוע מרתק מעין כמוהו, אז עוד הקמה של בתי ספר לסיעוד. מה הפתרון המיידי? ודברים נוספים, זה גם, ואני מסכים, שאול, אין הכוונה להביא אחים ואחיות מארצות אחרות בתת רמה. אנחנו מדברים על עלייה של אחיות מצרפת, דיברת על 200 אחיות מצרפת. כן, כן, של... של הכשרה, שיהיה להם הכשרה. כל הוויכוח שלנו עם משרד הבריאות, אנשים... אין בעיה עם זה. אז מי מטרפד את זה? הבעיה היחידה, אז שוב, יש פה שאלה של הביצה והתרנגולת. אחיות, אחים ואחיות, בכלל בני אדם, לא עוברים מארץ אחת לארץ אחרת, מבלי שלא מובטח להם שיעסקו במקצוע. אנחנו הצענו שנביא את האחיות מצרפת, נתחיל, ובהלכה שוב, שארץ מסודרת, הם עבדו במקורות מצוינים, אנחנו נתן, הם יתחילו לעבוד אצלנו, תוך כדי זה נכשיר אותם לנורמות הישראליות, ואנחנו נביא אותם למבחן הרישוי, כדי שיהיה להם איזשהו ביטחון תעסוקתי. והדבר הזה לא מסתייע, וזה חבל. וזה לא מסתייע, אבל נותנים להם הבטחה. דרך אגב, אם רופאים כן עושים את זה, אם רופאים כבר עברו את המאמורה הזאת, והיום רופאים שבאים מקבלים רישיון. נמשיך לעקוב אחרי הסאגה הזאת, אחרי הסיפור הזה. מדינת ישראל צריכה שורה תחתונה להכניס את היד לכיס, ולהגיד שהבריאות היא דבר חשוב. והאזרחים גם צריכים לקום ולעזור לנו עם העניין הזה. זה לא עניין לא של שוקי ולא שלי בלבד. פרופסור שוקי שמר עושה רבות למען המערכת הבריאות בישראל שנים. נאחל לו בהצלחה בבית החולים החדש שהוא קם. וגם אנחנו כהסתדרות האחיות. ונשים זרקור על כסף, זה שם המשחק. על הנושא הזה. תודה רבה. תודה. נספק בדברים האלה שלכם. יוצאים להפסקה קצרה, מיד חוזרים אליכם. התוכנית משודרת בחסות ניקול קידמן, קולין פרל, סרטה של סופיה קופולה, הפיתוי, בקולנוע. דירה לדוגמה בפלס דיור מוגן מודיעין. פלס מודיעין, מקבוצת עזריאלי. תשממחת, ארץ חדשה, במקום השלושים. השלושים? רוצים להבטיח שהשיר שלכם יגיע רחוק? השנה זה בידיים שלכם. ייכנסו עכשיו לאתר, דרגו את השיר האהוב עליכם במצעד, ותוכלו לזכות בחופשות זוגיות ובשנה של הופעות חיות. המצעד הישראלי השנתי של כאן ג', המצעד הרשמי של ישראל, כאן בהרצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. הלילה במועדון תרבות אנחנו נשאל אחת ולתמיד מי שולט בתרבות שלנו ומה היא שווה אם אפשר לשלוט בה. יהיה גם מצד הסרטים הישראלים הכי טובים בכל הזמנים על פי מבקרי הקולנוע. מועדון תרבות הלילה ב-11:25. We create a fake Facebook profile. We choose our victim carefully. Then we start seducing him. After this sex scam is done, I start blackmail him for money. ניסיתי לחסום אותו. בטח פרופיל פיקטיבי על שמי, הוא שם את התמונות האלה, ושלח בקשת חברות לכל החברים שלי. שטח הפקר, סחיטות מיניות ברשת. מיד אחרי חדשות הערב. חברים,
חזרנו. עיריית תל אביב החלה באכיפת תקנות האופניים החדשות. במסגרתן יאסר על רוכבים לנסוע על המדרכות, ועל הולכי רגל יאסר לנסוע בשביל האופניים. איתנו שתיים, סגנית ראש העיר תל אביב מיטל להבי, ותושבת העיר ניקולה סימונס. שלום לשתכן. שלום רב. מיטל, נפתח בך, נשאל לחבר היום הראשון. ממה שאני ראיתי ברשתות, הרבה מאוד תגובות זוהמות. אף אחד לא מבין מה אתם עושים, למה אתם עושים, ו... צריך להסביר להם כנראה קצת יותר טוב. קודם כל התחלנו עם דוחות הרתעה ולא עם דוחות כנס. והאמת היא שזה מאוד קשה. יוצאים לשטח, מסתכלים על הסיטואציות, והסיטואציות הן לא פשוטות, הן מאוד מורכבות. ואת יודעת, כל אחד מאיתנו רגיש ומסתכל ורוצה לשמור על החיים של כולם. אז מצד אחד רואים את האופניים על המדרכות, וכולנו יודעים כמה היו תלונות על רוכבי האופניים על המדרכות, וגם היו לנו הרוגים ולא מעטים, וכואב הלב, זה פוגע בעיקר בקשישים ובילדים, נחשפנו לזה. ועל פי חוק, אופניים הם כלי רכב. ככל שהשימוש בהם מתגבר, תל אביב הפכה מוצפת וגם מדינת ישראל, משנתנה המדינה סמכויות לפקחי העירייה, להחזיר את הסדר הציבורי למדרכות, אז אנחנו נכנסנו היום לדוחות עזרה ונמשיך עם דוחות... כמה קיבלו דוחות? אמרו לי שאתמול כמעט 100 איש קיבלו דוחות. זה לא הרבה. באופן יחסי למסבר רוכבי האופניים. ואני עמדתי היום עם הרשתות וניסינו לקלוט, והאמת שאני... הערכה שלי זה שכ-5% מהרוכבים עוברים עבירות. במקומות שאנחנו עברנו. זאת אומרת, זה לא כולם... אוקיי, אז בשלב הראשון את אומרת, קיבלו התראות, ובשלב השני יקבלו כנסות שגובהם מה? גובהם תלוי על מה. בין, נוהגים לומר, בין 100 ל-1,000. זה 1,000 שקלים על נהיגה עם פלאפון או עם דיבוריות ואוזניות, כמו שנהוג גם בכלי רכב, כי זה כלי רכב לכל דבר. ויש כנס של... שאר כנסות זה בין 100 ל-250, יש כנס שהוא חריג לדעתי, ואני פועלת להפחית אותו, זה הכנס על הולכי רגל, שהולכים על שביל, שמגיע ל-500 שקלים, שזה עבירה מסוג חדש, המטרה היא להרתיע ולא להניש בצורה כזאת. אז אנחנו פנינו לשר התחבורה, והוא נענה שזה נמצא בבדיקה. זאת כבר יוזמה מבורכת. איך קונסים ילדים? שנוסעים, שרוכבים על אופניים קודם כל ילדים אין להם תעודת זהות. באמת טוב שאת אומרת את זה, כי הדגש שיהיה על לקנוס סביב האופניים החשמליים ולאכוף סביב האופניים החשמליים. והרבה מהם נוסעים, הגיל המותר הוא 16, כן, אבל את רואה הרבה ילדים מתחת לגיל הזה נוסעים ורוכבים על אופניים חשמליים. מי שירכוב מתחת לגיל 16, אנחנו נחרים לו את האופניים, הוא נוציא לו את האוויר מהגלגלים ונשחרר לו אותם. רק אחרי שההורה... אבל אין להם תעודת זהות. איך תזהו אותם? איך תכנסו אותם? וניקח את האופניים למחסן עירוני, והם ישוחררו רק אחרי שההורים יגיעו לשחרר את האופניים ביחד עם הילד. אני חושבת שחלק מהמסר צריך להיות גם להורים. הורים עומדים בפני לחץ חברתי מאוד גדול של הילדים שלהם. זה חלק משהו שהרבה את כל הפעילות הזאת שהיא קצת לא מוסדרת של האופניים. וצריך לעמוד בפני הלחץ, לא להתיר לילדים לנסוע על חשמליים, כי זה מוריד אותם לכביש, ולא להתיר להם לפני הגיל המותר. אז ניקולה, את שמעת את הדברים של סגנית ראש העיר, מה לא סביר בעינייך? למה את מתנגדת? זה מבורך. לפי הפרצוף הזה. לא, זה מבורך שמנסים להסדיר את זה. כי באמת יש בלגן, כל מי שחי בתל אביב רואה את זה ויודע את זה, אם הוא על המדרכה, אם הוא על הכביש. זה טוב מאוד שמנסים להסדיר את זה. אבל להסדיר את זה ולהוריד את האופניים לכביש. שזה מסוכן אפילו יותר, במידה מסוימת. שזה יותר מסוכן. שכל המטרה זה להתחשב בבטיחות של ההולכי רגל. וכאשר אתה מוריד אופניים חשמליים עם ילדים בני 16 ו-17 לכביש, אתה מסכן את הכביש. רכבים צריכים לסטות, ילדים גם לא יודעים את חוקי התנועה. אני, לדוגמה, אני בלי רישיון נהיגה, אני בעצמי לא יודעת בצומת מה אני אמורה לעשות, ומותר לי כחוק וכדין להיות שם. ורוצים לשים עוד כמוני באמצע הכביש. אבל כשאתם יורדים לכביש, אז אני חושבת שהפקחים כבר אין להם זכות אכיפה, שם זו זירה נכון, למשטרה, אז, לשוטרים. בהיבט הזה ניקולה מאוד צודקת. הרי בזירה של הכביש יחפו השוטרים, ושם גם יהפוך להיות לג'ונגל במובן מסוים, כן? בואו נתחיל מזה שיש מקום שהוא מפתחו של אדם, ביתו מפתחו, ומדרכה היא מפתחם של הולכי הרגל. ואנחנו לא יכולים להפר את השיווי משקל הזה שקשישים והולכי רגל, ילדים, זה המקום שלהם להרגיש בטוחים. אופניים הם כלי רכב, מקומם בכביש. אין ספק, סכנת נפשות בכביש.
התאונות שיהיו בין רוכבים לרכבים עשויות להיות קשות יותר. אני חושבת שמה שניקולה הייתה רוצה זה יותר שבילים של אופניים ופחות כנסות בהתאמה. אבל בואי נראה מה קורה. שם צריך להשקיע את הכסף ולא במסחטת הכספים עכשיו של הדוחות. כן. קודם כל, הכוונה היא לא מסחטת כספים, זה הביא כספים, אני בטוחה שהם ילכו למטרות טובות ולאופניים. אבל אני אומרת, עיריית תל אביב עשתה עד היום 130 קילומטר של שבילים. אני רוצה להתחיל. אנחנו רוצים ועומדים לעשות רבים נוספים. אבל זה לא נגיש בכל אזור. לא, זה לא נגיש. אני במקרה שאלתי את ניקולה איפה היא גרה, היא אמרה לי שבאזור ארלוזורוב, וסיפרתי לה שלפני שבועיים, אני הייתי במפגש תושבים בארלוזורוב, ואנחנו עומדים לעשות שם שביל אופניים. זה במתכונת שאנחנו הצענו, אנחנו בודקים תוכנית משהו פעם. כמה זמן זה קורה? 122 מקומות חניה עומד להרועיד. על המקום, קרב מוחות על איך כן לעשות, לא לעשות וכו'. אוקיי, אז בואי אתם משפט סיום. משפט סיום רק לעניין הזה. כל שביל אופניים הוא השתלה בתוך עיר קיימת עם היסטוריה וזה. כל השתלה כזאת תהיה כואבת, או לחנייה או לזה. אז ניקולה, משפט סיכום שלך. אני רוצה להתייחס קודם, אמרת ששמו מלא שבילי אופניים. השבילי אופניים לא מספיק טובים. אי אפשר להתנייד בעל שבילי אופניים, פשוט הם לא מספיק טובים. ומה שרוצים לעשות זה להוריד את האופניים לכביש, לצד הימני, ששם אנשים בארלוזורוף, באלנבי, בקינג ג'ורג', בתוך האוטובוסים. וזה פשוט לא בטיחותי. זה יותר מסוכן, זה מהווה סכנת לכולם. כן, וגם המימוש של כל זה הוא בעייתי. נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לשתכן. תודה. הנושא הבא שלנו. במוצאי השבת יערך בתל אביב מצד בעלי החיים הגדול בהיסטוריה של למרות שמו, הוא מצד של בני אדם. המארגנים צופים כמות של סי של כ-30 אלף נוכחים שימחו על ההתעללות בבעלי החיים ויקראו לצדק וחמלה ביחסים שלנו אליהם. איתנו שניים מהמארגנים, עורכת הדין שירה הרצגו? הרצנו. הרצנו, דוברת עמותת אנונימוס לזכויות בעלי החיים, ועמרי פז, שלום לשניכם. מצפים ל-30 אלף, לפי מה שאנחנו ראינו בפייסבוק לפחות, 4,300. לא, אז האמת שבפייסבוק יש קרוב ל-20 אלף אנשים שאישרו הגעה או סימו שמתעניינים. אז ספרנו לא נכון? מתעניינים זה משהו אחר. לא, יש קרוב ל-1... מתכוונים להגיע, יש למעלה מ-11 אלף אנשים שכבר אישרו הגעה, שזה יותר גבוה מהמצעדים של... מצעדי הגאווה. וזה גם הרבה יותר גבוה ממספרים של המצעד הקודם, אליו הגיעו 15 אלף אנשים, ויש עדיין עוד כמה ימים עד המצעד עצמו. זה המצעד הרביעי שאנחנו עורכים, כל שנה יש עלייה מאוד גדולה. בשנה שעברה לא ערכת מצעד. שנה שעברה לא, ככה קצת נשימה, נקרא את המצעד הגדול. וכל שנה אנחנו בעצם מכפילים את מספר האנשים שמגיעים. התחלנו ב-4,000, אחר כך קפצנו ל-8,000, 15,000, והשנה, הסופש הקרוב, אנחנו צופים שיגיעו כ-30,000 אנשים. והדרישות שלכם, הפעם? אז יש לנו באמת כמה דרישות קונקרטיות מעבר לעניין של צדק, חמלה ואכפתיות כלפי בעלי חיים, שזה משהו שהוא בלב של כולנו. אז זה הפסקת המשלוחים החיים, המשלוחים החיים של עגלים וטלאים במסעות ארוכים, מתישים וקשים מאוסטרליה ואירופה לכאן, רק בשביל להישחט, לעבור פיתוב ושחיטה כאן, שזה משהו שגם המון אנשים כבר לא אוכלים בשר, באמת בדיוק בגלל הדברים האלה, גם מי שעדיין כן, זה משהו שכולם מתנגדים לו, יש קונצנזוס מאוד חזק. אנחנו רואים באחרונה הרבה מאוד תמונות קשות של המשלוחים החיים. תמונות קשות, גם בגץ לאחרונה נתן צו על תנאי בעתירה של אנונימוס ותנו לחיות לחיות, באמת יש איזושהי הבנה שזה משהו שצריך להיפסק, זה אחת הדרישות. מה עוד הנושא של פרוות, שכמעט היינו המדינה הראשונה, זאת אומרת, איך 30 אלף, אנחנו מדינה כל כך עם חמלה לבעלי חיים, כמעט היינו המדינה הראשונה שאסרה על זה. בסופו של דבר, הצעת החוק תורי פדה, אנחנו עדיין רוצים לקדם את זה. ומרוב שיש לנו כל כך הרבה חמלה לבעלי חיים במדינה הזאת, שום דבר לא משפיע ולא משתנה ולא קורה. למרות המצעדים שלכם, אני זוכרת את המסרים האלה, בארבע השנים האחרונות, משהו השתנה? תראה, האמת שב-2012, ישראל הייתה אחת המדינות הכי פחות טבעוניות בעולם, טבעוניות, צמחוניות בעולם, ותוך ממש כמה שנים, ישראל הפכה להיות מעצמה של אנשים שהם טבעוניים, צמחוניים, שזה בעצם אומר, אנשים שחיים אורח חיים מוסרי ועם חמלה לבעלי חיים. יש עוד המון פרמטרים אחרים, מסעדות שיש להם הרבה אופציות טבעוניות, פסטיבלים מאוד גדולים. לאן שלא תזרקי את החץ, תראי שישראל היא מעצמה גדולה בתחום הזה, אז דווקא יש התקדמות מאוד מאוד גדולה. במישור הזה ובמישורים אחרים. אבל לא היה כזה, זאת אומרת, באמת, גם מי שעדיין באמת לא צמחוני טבעוני, כולם, הלב שלהם שם, יש התקדמות, רואים את זה, כן במישורים גם של חקיקה, זה נכון שיש איזשהו פער בין איפה שאנשים נמצאים, הלב שלהם, אנשים גם, זאת אומרת, כולם, מעל 50% מהאוכלוסייה, לוקחים בחשבון שיקולים של צער בעלי חיים בבחירות היומיומיות שהם עושים, אם זה באוכל, אם זה בלבוש,
יש התקדמות, אבל באמת הכי חשוב... חברי כנסת יגיעו בשבת? חברי כנסת יגיעו. חוץ מאיציק שמולי שנושא על גבו בערך את ה... אז אף אחד ספציפית לא מגיע. עוד לא יישאר לנו. לא מגיע? איתן כבל מגיע, ותמר זנדברג מגיע, יעל כהן פארן מגיע, אורן חזן כנראה הגיע, נורית קורן. כן, אבל חלק ממה שאמרת הוא באמת חשוב. קטנה וגדלה עדיין, ואנחנו פה ואנחנו קוראים באמת לעוד ועוד להצטרף מכל הקשת הפוליטית, אבל חשוב באמת להבין, נכון, זה קודם כל בידיים שלנו, וזה התמה של המצעד, להבין שזה בידיים של כל אחד מאיתנו לבוא לעשות שינוי, ולבוא לצעוד איתנו ולהיות חלק מהשינוי הזה. נאחל לכם בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. תופעת הסחיטה המינית במרחב הווירטואלי גדלה בשנים האחרונות בממדים ניכרים, מה שפחות מוכר הוא עניין הקלות, שאפשר לבצע פשיעה מהסוג הזה ממש בלחיצת כפתור. רוני זינגר מצטרפת אלינו לקראת שידור הסרט שלך הערב, שמספר דברים שלא ידענו, ואחד מהם, רוני, מדבר במקור, שמדובר במקור, על פרנסה עיקרית בכמה מדינות, ואת הרחקת עד למרוקו כדי לדבר עם אחד מהעבריינים שסחטו. נכון, נכון, מיכל, ערב טוב. היום אנחנו עם התוכנית הראשונה של שטח הפקר, ובתוכנית הזאת אנחנו נוגעים באמת בתופעה הרחבה, לא האמנו עד כמה היא רחבה, של סחיטות מיניות ברשת, ובאמת הגענו למרוקו, שם מצאנו עיירה קטנה, שתושבים רבים ממנה מצאו ענף תעסוקה מאוד מעניין, וזה סחיטה באמצעות הרשת, סחיטה מינית באמצעות הרשת, כשהקדמה הגיעה והביאה איתה גם את רשת האינטרנט, היא הביאה איתה הרבה מאוד כסף לתושבים שבמקום, ואנחנו דיברנו עם סוחט אחד שסיפר לנו כמה קל להוציא את הארנק של גבר שנמצא בצד השני של העולם, ולהצליח לסחוט אותו בכמה דקות פשוטות. בעיקר, את אומרת גבר, זה בעיקר... It all started when, 1 year ago, I went to a Facebook page of Israel newspaper, Jerusalem Post. I saw his comments on an article, and I went to his profile. He seemed very rich. I added him, then I talked to him. He mentioned that he's drunk and feeling lonely. I saw I can seduce him now. And we did it. The next day in the morning, I sent him the link of his video. I asked him for $1,000 or I will share this, the video with his friends and family. His answer was very shocking. He really scared me. He told me, I will find you and I will destroy you. בעיקר גברים נסחטים? אנחנו לא הצלחנו למצוא כמעט נשים, או בכלל נשים שנסחטות, מדובר בגברים מרחבי העולם, יש לומר, ועשרות ישראלים מדי חודש שנופלים בפח ונסחטים, רבים מהם משלמים, מיעוטם גם הולכים למשטרה, ליחידת הסייבר הקטנה, שלא תמיד יודעת לתת באמת מענה לסיפור הזה, הבושה. והחשש משיימינג הוא כל כך גדול, שאנשים כשהם מתועדים במפגש הסייבר האינטימי הזה, עושים הכל ומוכנים לשלם, כדי שהסרטונים האלה לא יופצו בקרב החברים שלהם והמשפחה שלהם. אנחנו גילינו בתחקיר הזה שקודם כל יש סימנים שאפשר לדעת באמצעותם, איך את עלולה או אתה עלול ליפול לתוך המלכודת הזו. אז מה הסימנים המוקדמים? בדרך כלל מדובר בסרטון, אם מדובר באדם חי ונושם מולך, זה דבר אחד, או בדרך כלל אישה, יש לבקש ממנה לדבר, לנסות לשוחח איתה. פעמים רבות מדובר בתמונת סטילס, התחקירנים שלנו, כשהם עבדו על הכתבה הזו, הם מצאו בשעה אחת של גלישה עשרות מקרים שבהם מתעורר חשד שבעצם יש ניסיון סחיטה מאחוריהם, כיוון שמדובר בתמונות או שנלקחו מאתרים פורנוגרפיים, או שמדובר בנשים שהתעשייה מנצלת אותן לצורך הסחיטה הזו. מאחוריהן תמיד יש גברים אחרים שיודעים לעשות יופי של כסף מהרגעים החלשים האלה שבהם גברים נתפסים. אז נצפה הערב מיד אחרי המהדורה. תודה רבה, רוני. תודה רבה, מיכל. ספורט עכשיו, למרות הציפיות והניצחון הבודד על הפרקט, נבחרת ישראל בכדורסל הודחה מטורניר היורו-בסקט, אחרי שהפסידה אמש לגיאורגיה, 104-91, בהיכל מנורה, וגם אחרי הערכה. אדלשטיין ושחקניו מסיימים את הפרק הזה באכזבה גדולה, ובסיומו של הערב אפילו מצפה להם עוגמת נפש מסוג אחר, כשהם חוזרים לבית המלון בתל אביב ומגלים שחדרי הנבחרת נפרצו, ונגנבו מהם חפצים יקרי ערך. יואב בורוביץ', זה היה לקינוח. כן, כאילו לא הספיקו באמת
איך זה קרה בכלל? יש משהו שאנחנו יודעים על חקירת המשטרה בעניין הזה? כי בית מלון יוקרתי, מלון הילטון בתל אביב, לא סביר שזה יקרה. בפירוש, מאוד מפתיע, חוקרים את העניין. האמת שקורים לפעמים משחקי כדורגל, כדורסל, פריצות לחדר הלבשה, ובאמת נגנבים לפעמים ממש פריטים יקרי ערך. פעם זה קורה במלון, מאוד מעניין לראות מה יהיה שם, אבל זה לא הסיפור האמיתי. לא, הסיפור הוא הכישלון. מבחינת הנבחרת. בואו ניתן לזה שם. הסיפור באמת הוא קודם כל כישלון מאוד גדול, בכמה רמות, קודם כל ברמה המקצועית, למרות תקציבים והכנה ומשחקי אימון עד אין קץ, ובאמת מספיק זמן להתאמן, הנבחרת נראתה רע, למעשה כמעט בכל משחק, הפסידה, צוות האימון הפסיד לצוותי האימון שממולו, השחקנים התגלו כלא מספיק טובים, וגם את היכולות שיש להם לא הביאו לידי מיצוי. בלי המתאזרח, ריצ'רד האוול, שעד לפני כמה שנים אני בספק אם הוא ידע איפה מדינת ישראל נמצאת על המפה, שהיה השחקן הכי טוב... הפך לחביב הקהל. כן, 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 בפירוש, הוא השחקן הכי טוב בנבחרת הזו, איפה השחקנים שלנו? ובאמת, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו גם שאלות קצת יותר עמוקות. למה הגענו למצב שאלה השחקנים הכי טובים שמייצגים אותנו? איפה הכישרונות הגדולים מהעבר? אני חיפשתי שחקנים ממכבי תל אביב, לא מצאתי בנבחרת נכון? שלנו. מה? כי כולם כשלו במכבי תל אביב. כי כולם כשלו במכבי תל אביב, ואפו זה משם. זה לא סיפור פוליטי? לא, לא, ממש. על רקע מערכת היחסים הלא משהו בין איגוד הכדורסל ומכבי תל אביב? כל הבכירים, לא רבים מהבכירים שיחקו במכבי תל אביב, והם היו כל כך חלשים שמכבי בקיץ האחרון העיפה את כולם. ואחרי זה... אבל אדלשטיין גם לא רצה את פניני, ובסוף העלה אותו מהספסל, והוא עזר לו לנצח נכון, נכון, פניני, נכון, פניני באמת התעלה באותו משחק עם הסל האדיר שלו, אבל זה לא מספיק, זה מעט מדי, זה מאוחר מדי. למה השחקנים שלנו, למה אנחנו לא מצמיחים שחקנים מספיק טובים? וגם הייתה לנו נבחרת עתודה שעשתה דברים יפים. למה ארז אדלשטיין לא צירף אף אחד מהצעירים, למשל תמיר בלט, או יובל זוסמן, או... למה? כי נעשו כל כך הרבה טעויות בכל כך הרבה רמות. עוד שחקן, קארם אשור, שנתן עונה פנטסטית, שחקן ערבי-ישראלי, יכל להיות סוג של סמל הכדורסל הישראלי ובנבחרת הזאת. אז לא, הסתכסך עם המאמן, הגיע שבועיים יותר מאוחר בגלל טיפול גופני, הוא בחוץ. עוד שחקן שמכבי תל אביב צעיר גבוה מוכשר, הוא בחוץ. כל כך הרבה טעויות, כל כך הרבה כשלים. אז מה אתה אומר עכשיו? אתה אומר טעויות, אתה אומר כשלים. אנחנו מכירים את ה-DNA גם בנבחרות שלנו. כלומר, המאמן הוא אחראי, עומד בראש הפירמידה, אז הוא גם ילך הביתה. הוא כנראה ילך הביתה, אלא, תראי, פיני גרשון מנהל היום את כל העניין באיגוד, הוא מביא כל מיני מקורבים שלו לכל מיני תפקידי מפתח. ארז אדלשטיין בוודאי מקורב, הייתה עוד פרסה של הליכות לפיני בזמן משחקים, לקבל עצות בזמן משחקים, דברים שנראים ממש חונתיים וחובבניים. עכשיו צריך לראות, האם האנשים האלה ישלמו את המחיר, האם פיני גרשון נשאר בתפקידו, האם ארז אדלשטיין נשאר, אבל זה מעבר לזה, כי גם אם היו עושים עבודה נפלאה, עדיין הם עובדים עם כוח אדם שהוא מאוד מוגבל בכישרון שלו, צריך להצמיח שחקנים הרבה הרבה יותר טובים. זה לא פשוט, וזה לא פשוט, זה קורה גם לא רק בכדורסל, אנחנו רואים בכדורגל, בשני ענפי ספורט הכי גדולים שלנו, אבל הסיפור הזה בכדורסל עכשיו, אמרו לנו גם שאמרו לנו, תראו היכל מלא בכל משחקים של הנבחרת, ראינו קרחות ביציעים, היו מחירי כרטיסים. זה לא רק כישלון מקצועי, זה כישלון שיווקי. 20 חודשים היה זמן להתארגן על זה. היו מחירי כרטיסים לא שווים לכל נפש. מאוד פשוט. איך אתם יכולים להביא המונים למשחקים? באמת, זה נבחרת, זה שייך לעם. זה שייך, זה שייך... כן, שייך לעם, אז איזה חינם, אתה יודעת כמה הם דרשו לכרטיסים, סכומים מטורפים. אז באמת, חבל ש... ולכן ראינו בסוף את התוצאה. עד שישראל כבר מארחת בית מוקדם באליפות אירופה לראשונה, יש את הכישלון הזה באמת בצורה חסרת תקדים. האם זה יגרום למישהו להתעורר? מי אחראי על הענף הזה? האם מישהו יגיד, אני אחראי על הכדורסל, אני מביא למהפכה מרמת הילדים? עד רמת הנבחרת הבוגרת, אני לא רואה את זה קורה, ולכן לצערי, אנחנו צפויים להמשיך לדבר על כישלונות, כיוון שכל הזמן אנחנו הולכים ומדרדרים. לא מתקדמים, לא נשארים במקום, הולכים ומדרדרים. נדבר עוד מעט על ההגמומיות, תישאר כאן לצידי, ניפרד מהצופים, אנחנו סיימנו. אחרינו גאולה אבן שר בחדשות הערב, וערב נעים שיהיה לכם להתראות.